אני זוכרת טוב מאוד הלילה שבאו הנאצים. זה היה משהו נורא. עשו רשימות של כל היהודים ונתן לנו הוראות לצאת מהבתים ולהתייצב בכיכר של העיר. אני זוכרת האחיות שלי שתיים, הם לא באו, היה להם שני חברים גויים, אבל אני לא רציתי לעזוב את ההורים שלי. ואמא שלי אמרה לי, המסכנה, תלכי, תלכי את. אמרתי, אני לא עוזבת את זה. אבא שלי, הוא לקח לי את היד ואמר לי, גם את תעזבי אותנו. אותו רגע שאמר לי אבא שלי, אמרתי, אבא, אני לא עוזבת אותך. כשהגענו לאושוויץ, אז תכף קראו לי בשורה, ואת האחרים, עם האבא ואחותי הקטנה מהצד השני, שאותו לילה הם השמידו אותם. ובאמת, עד היום יש לי את התמונה הזאת בעליים שלי. נטה גטיניו, בת ה-93, נולדה באי היווני קורפו, ונשלחה למחנות הריכוז יחד עם בני משפחתה. היום היא אלמנה, החיה בבדידות ללא בני משפחתה. סבתא שלי והיא היו בנות דודות, ולמעשה אבא שלי, שהוא... היא דודה שלו, נכון? נכון. היא דודה שלו, של אבא שלי. ו... לא היה לנו קשר לצד הזה, אבא שלי 30 שנה, ברביעי לרביעי, 86 הוא נפטר, ונשאר איזה חלל עם הצד הזה של המשפחה. למרות שבתור ילד, באמת, שמעתי עליה, אבל בתור ילד קטן, אתה לא מייחס לזה. כשאתם התקשרתם, אז קיבלנו עניין להיפגש איתה. מתרגש? כן, יש סוג של התרגשות, כן, זה... תשמע, זה דבר גדול לדעתי, ועובדה שאפילו הבן שלי הגיע. שלום. שלום, תודה. מי אתה? אני הבן של מיכאל, שהיה בן של רינה ומשה. אתה הבן שלו? הבן של מיכאל. הוא היה נמוך בטח שנים. זה הבן שלי החייל. נעים מאוד, בוא. איזה אשתי, אתי. שלום. אני מאוד מתרגשת לראות אותך. כל כך שמחתי לשמוע שיש מישהי מהמשפחה הזאת, באמת. שלום. תיכנס. שלום. הבת שלי יהודיקה. כן. מה שלומך? מה שלומך, מותר? מתרגשת. הבן שלי, שמואל, סמיקו. הבן שלי שלומי. נעים מאוד. נעים מאוד. בזכות חברת הסטארט-אפ, המתמחה באילנות יוחסין, My Heritage, הצלחנו לאתר את קרובי משפחתה של נטה. וואי, איזה דבר. מאיזה שנים זה התחיל? תשמע, הוא מתרגש את חבל על הזמן. הנה אתה, טרני. איפה חזי? חזי מטרני. איפה אימא שלך? חכי, איפה אבא שלי? רבקה כהן. כן, אמא שלך. בוא נראה פה. גל, הנה אתה פה. לא גל, זה משה. לא, זה משה. יאללה. פה מצאנו את העניין יוחסין של המשפחה של הסבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה, ואת אבא שלי שהיה בן יחיד, עם אמא שלי, שעדיין חייתי בדל אחרים ארוכים, ואנחנו רואים את האחים שלי ואת הילדים שלי, ילדים של האחים שלי. איקה רושמו, אימא שלי, לא? אימא שלך, אימא שלך. וזה אבא שלי. איפה אני? הנה, פה. פה. נטה וישראל. ישראל זה בעלי, בעלי המנוח, ישראל. רגע, כמה ילדים האלה סבא וסבתא? שלושה, הבנות, יהודית, רינה ורשם. אוקיי. כן. אם יש קרובים, תראה, אני לא ידעתי שיהיה. כן, אני איזה, סליחה, אני איזה. זה מדהים, זה לא יאומן. בוא'נה, עשיתם פה עבודה חבל על הזמן. עשיתם פה עבודה יוצאת מהכלל. קבוצה של אנשים שלא מכירים, אנחנו לא, אין חיבור, ואנחנו פתאום חיברתם אותנו. בגיל 93, כ-70 שנה לאחר הפרידה, נטה גטיניו מתאחדת עם בני משפחתה. אני מאוד מתרגשת. תודה לאל, אני שמחה מאוד. הנה, יש לי גם חייל.
כן.